שלום לכם, בוקר טוב, יום טוב או ערב טוב, מתי שתצפו בנו ובלבד שתקבלו את הזמנתנו ותצטרפו אלינו אל קבוצת הטלגרם שלנו. היו מנויים, אנחנו נודה לכם. שלום לך אורי שכר. שלום וברכה. שבפי חלק מהאנשים קראו יש שכר, תמיד אני מזכיר לך את זה. ותמיד ראש... אתה זה שאומר את זה נכון. יפה מאוד, חן חן לך. כך כתוב בתורה. אני יודע לסמוך עליך, אלעזר, זה מה שחשוב. אוקיי, חן חן לך, ואתה ראש מחלקת המחקר בביטחוניסטים, אתה גם פסנתרן מכונן, מוגדר פסנתרן מכונן ומקצוען, וגם מופיע במוזיקה קלאסית, לא ב... אמת. יפה מאוד. וצריך לומר שהערב, יום ההקלטה הוא יום ב', יש לך קונצרט בתל אביב. נכון מאוד. והקונצרט הבא מתי הוא? 27 בספטמבר. 27 בספטמבר, אינשאללה אני אצליח להיות בו גם. והנה, עשינו פרומו קטן לתועלת הזה. אני מקפיד תמיד לשלב את עולם המס עם עולם הרוח, מבחינתי זה שילוב אידיאלי. טוב, ועכשיו אנחנו נעבור לפרסומת אחת מעבר לפרסומת שלך, בסדר? אתה משקיעים, יפה מאוד, בבקשה. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי גולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. זהו, אורי שכר, ראש מחלקת המחקר בביטחוניסטים, אנחנו במסע. במסע שלנו בעקבות אוסלו. כן. אוסלו 93, התרוממות רוח. אני חושב שמרבית הישראליות תמכה באוסלו. ובשיחה בינינו גם סיפרת לך איך חגגתי בעצמי את טקס החתימה. ואתה מסתכל היום על אוסלו ואתה אומר, המת מוטל לפנינו. חתיכת מעבר הלכנו מאז. כן. בתווך עוד היו לנו שתי אינטיפאדות. בעצם אני, כשאני חושב לאחור ובזאת, אני מסיים את חלקי בעניין, אני רק אשב אקשיב לך, אני כל הזמן חושב על ערפאת שרימה אותנו מהרגע הראשון. הבריח נשק, ונדמה לי גם מחבלים שלא היו בתוכנית להיכנס, הם נכנסו כאן פנימה, אני צודק, כן. ואנחנו הבאנו אותו ואותם לכאן. זהו, גמרתי, עכשיו אתה. כן, תראה, קודם כל כבר נאמר שטיפש הוא מי שרוצה שירמו אותו. זאת אומרת, אי אפשר לרמות את מי שלא רוצה שקצת ירמו אותו. עכשיו, יש ויש, כן? אני חושב שהאוסלו היה אולי תקווה, אבל בעיני רבים היה גם תקוות שווא. ואני גם מסכים איתך שהיו רבים מאוד בציבור, גם בימין, גם בשמאל, שתמכו באוסלו מתוך מטרה, ואני דיברתי הרבה עם, גם עם קצינים בכירים, שאמרו לי שבאותו זמן היו קצינים צעירים, שאמרו לי שהייתה תקווה גדולה שהדבר הזה יוביל סוף סוף לאנחנו פה והם שם ונגמור עם הסיפור הזה. אני כן שם לב למגמה מעניינת, אני לא יודע לחתום מרוב הציבור רצה את זה, אני פשוט לא יודע, אבל יכול מאוד להיות שכן. היום בוודאות, כפי שגם אתה אמרת, רוב הציבור מבין שזו הייתה שגיאה קשה, כולל רבים מאלה שתמכו בהתחלה בהסכמי אוסלו, אנחנו גם רואים את זה בסקרים שלנו וגם על קבוצות מחקר שערכנו. עכשיו, אני חושב שדרך קבלת החלטות במדינת ישראל הלך ביודעין לתוך מלכודת, כאשר היה ברור שערפאת עם 30 שנה, כל מה שהוא ייצר זה טרור, כנראה שהוא לא יתחיל לייצר הייטק ברגע שהוא יגיע לעזה ב-1 ביולי 94. ואם אנחנו רוצים שלום עם הפלסטינים, צריך לקחת בחשבון שזה לא משחק סכום אפס. כלומר, שלום עם הפלסטינים, גם אם הוא אפשרי, ובעיניי הוא לא אפשרי, אפשר להגיע למול להסדרים, אבל לאו דווקא לשלום, בסוף זה לא או להביא את ערפאת ואת קבוצת אשף מתוניס לתוך לב רמאללה ועזה ויריחו ולצפות שיהיו פרטנר אחראי וישלטו ביד רמה על העם שלהם, או להמשיך במצב של מצב ביניים כזה אדם צולע של ממשל צבאי וכו'. יש אופציות באמצע, בסדר? ואני חושב שלא מספיק נתנו משקל לאופציות שבאמצע. ואם לסכם את הדבר הזה, בעצם בשלוש בחינות הדרג המדיני שם לעצמו מלכודת. ראשונה, בחינת הציפיות מהפלסטינים, בסדר? אני מזכיר לך שערפאת בנאום יוהנסבורג אמר שאנחנו הולכים להסכם כמו שעשה מוחמד עם שבט קוראיה, שאנחנו הולכים בעצם לרמות אותם. תסוויה, כן. מה, שים לב. זה סוג של רמאות, נכון? כן, הסדר. אני עושה איתך עכשיו הסדר, אבל ברגע שאני יכול סכין בגב. וחלד אבו טועמה, עיתונאי ערבי מוביל וכותב פה בישראל, אמר שהוא לא שמע אף פעם מפלסטינים את המושג הסכם שלום. הוא קרא את זה רק בתקשורת הישראלית. אצל הפלסטינים הוא שמע תסוויה, כלומר הסדר, שזה תוכנית השלבים. מה הבדל בין תסוויה לבין תהדיה? בעצם יש הבדל בין הפסקת אש לבין הסדר זמני, כן? תהדיה זה הסדר? אנחנו בעצם, התסוויה זה הסדר מול הצד שמולנו, שאומר כרגע תביאו לי את מה שאפשר,
ונתקדם לשלב הבא. כבת ההדיה. שזה משהו שונה. עכשיו, הסיפור עם הציפיות מהפלסטינים זה דבר אחד. עכשיו, הציפיות מהציבור הישראלי, תראה, ברגע שאתה לא מספק לציבור את הטרור, את הביטחון שהוא מצפה לקבל ממך, והטרור שואג ברחובות. אתה לא יכול להתעלם מהדבר הזה. אני מזכיר לך שמבצע חומת מגן הרגיע רק ב-2002. כל מה שנעשה עד 2002, וגם כתבנו על זה בחוברת שהוצאנו לקראת הסכמי אוסלו, היה עוד ציפיות שהממשטרה הפלסטינית תנהל את זה. לא לקראת הסכמי אוסלו, אלא לקראת מלות 30 להסכמי אוסלו. 30 להסכמי אוסלו. אוקיי. עוד ציפיות שהממשטרה הפלסטינית תנהל את זה, או שה... או שאנחנו עשינו איזה מבצעים מאוד מאוד ממוקדים, לא נכנסנו לערים הפלסטיניות בשטחי A ו-B. זה צריך להגיד. עכשיו, והדבר השלישי הוא כמובן מבחינה ביטחונית, בסוף, ומבחינת חזון לאומי. הרי אנחנו תמיד מדברים על ביטחון לאומי, נכון? עכשיו, אוסלו בא לדעתי מתוך איזושהי אשליה שהיסודות שלה הונחו בתפיסת עולם, ולא בציפיות פרגמטיות מהצד השני. תפיסת עולם של מדכאים ומדוכאים, יש גם בארצות הברית היום, I refuse to be a victim, אני מסרב להיות איזשהו, לראות את עצמי בתור קורבן, החינוך של הדור הבא האמריקאי, שהעולם מחולק לאנשים שהם עליונים, ואנשים שהם קורבנות, וצריך לרומם את הקורבנות. אני מאמין ואני מזהה בהרבה מהרטוריקה של מקבלי החלטות בישראל בתקופת אוסלו, אפס ציפיות מהפלסטינים. אתה רואה רעיונות גם עם שמעון פרס המנוח, גם עם יוסי ביילין, גם עם יאיר הירשפלד, שאתה רואה שהם לא מספיק הטילו אחריות אמיתית על הצד הפלסטיני לפעול, וגם כשהיו פיגועים וערפת חתם עליהם, ואומרים, תראו, גם בצד שלנו לא אין 100% הצלחות, תנו לו לנהל את השטח. אלה הרטוריקה ששמענו קיצונים בשני הצדדים, רטוריקה ששמענו גם מהמובילים האלה. ולכן הציפייה של הציבור הישראלי היא בסוף גם הייתה לחזון לאומי שאוסלו לא יכל לספק לו. אוף, כמה שאלות. קדימה. אנסה מעט מהן. אני רוצה להתחיל מהסוף. אני רוצה עדות אישית לצורך העניין הזה. הייתי שם. צעיר ולימים תמים ולצורך העניין טיפש. והציפיות אכן היו, עידן חדש התחיל, זה, כי הייתי אומר, על גבול ציפיות משיחיות, זה היה סוג של משיחיזם, לא משיחיות, משיחיזם. בלילה שהלכנו לחגוג את חתימת ההסכם, הרגשנו עידן חדש בא לעולם. לימים אני אומר לעצמי לדעת, תסתכל, זו משיחיות. כן. לכל דבר בעניין. אני חושב אבל שאי אפשר לנתק את אוסלו מההקשר, כי אתה אומר פה נקודה מאוד מאוד חשובה. הסכמי אוסלו באו בשנת 93, לא בשנת 83, במובן שמת 2003. אי אפשר לנתק את זה מההקשר הכולל. ואני מאמין שבלעדי מלחמת המפרץ הראשונה, והניצחון של 29 מדינות על סדאם חוסיין, כולל מדינות ערביות כמו סוריה ואיחוד האמירויות וסעודיה, בלי התפרקות ברית המועצות, בלי המאמר המפורסם של מה שנקרא סוף ההיסטוריה. קץ ההיסטוריה של פוקויאמה. בדיוק. קץ ההיסטוריה. מזרח תיכון חדש של שמעון פרס. כל הדברים האלה, זה לא בא בחלל ריק. בגלל זה אמרתי שמקבלי ההחלטות פעלו במרחב, הם לא פעלו בחלל ריק. ולכן כשאתה מביא את ערפאת מתוניס אחרי, אני מזכיר לך, אחרי שהמעמד שלו ירד בעולם הערבי, אחרי שקווייט ועיתונאים שסיפרו שנאלצו לפטר אותם, כי לא היה, סגרו את העיתונים שהם עבדו בהם, העיתונים שקווייט מימנה וחתכה את המימון, אחרי שערפאת נפגש בכזה חום עם סדאם חוסיין. הליגה הערבית שמעשה בערפאת ומירדן, הוא גורש ללבנון, שווה גורש לתוניס, ואף אחד, והיה אפילו לא נעים, אלה שלא היה להם נעים לבקר את ערפאת ברחוב הפלסטיני, אפילו בשנת 93 התחילו לבקר אותו באופן פומבי, והנה ממשלת ישראל מביאה אותו במקום להסתמך על הנהגה המקומית. אנחנו הרבה פעמים מבקרים את העולם שהוא לא קורא נכון את הישראלים והפלסטינים, והוא ראה בערפאת בשנות ה-70-80 בתור המייצג אשף, בתור המייצג של העם הפלסטיני. מה אנחנו באים בביקורת לעולם? אנחנו בעצמנו יישרנו קו עם התפיסה הזאת. אז תשמע, תוך כדי שאתה מדבר, אני אומר לעצמי, בעצם אני מבקש ממך להסביר לי אותי. אוקיי. כלומר, זה את הדור שלי. אני חושב את עצמי, אני יודע להסביר את אותך. אתה הבנת את הכוונה שלי. אני מנסה היום, אני בחשבון נפש לא פשוט. כבר הרבה שנים אגב, לא, זה לא רק בעידן הזה שאני חושב ש... כן. אוסלו, אני לא יודע איזה מילים להשתמש. שמע, אני שואל את עצמי, מה זה אומר לגבי יכולת האדם לפעול בתוך ההיסטוריה ברגע הנתון?
לא בחשבון נפש שהוא עושה כבר 30 שנים. אתה מבין, איפה אתה שוגה? איפה אתה נופל במלכודת? מהי הקונצפטואליות שמכניסה אותך למלכודת? ראה לצורך העניין 73. אז עכשיו אנחנו מדברים על 93. נכון, יש את 73, יש את 93, ואנחנו ב-2023, ויש לנו איזושהי פריבילגיה לדבר 30 שנה אחרי אוסלו, 50 שנה אחרי יום הכיפורים. בסוף אנחנו... אתה חושב שהבעיה היא בספרה 3? אני לא יודע, זה כבר שאלה אחרת. ב-2013 היה את הבנות הר הבית, וב-2003 היה לתוך... לא יודע, אנחנו נצטרך לראות. סתם. תראה, אנחנו, הניסיון זה המורה הכי טוב, בסדר? בסוף אנחנו עשויים משכבות שכבות, כמו שגרשון כהן אמר, שכבות שכבות של ניסיון וללמוד מהעבר. אנחנו לא יכולים להתנתק לגמרי מהעבר. אלה שרוצים רק פנים קדימה ולא יסתכלו אחורה, כמו שיגאל אלון אמר, לא טוב. ולכן, השאלה, מה אנחנו לומדים מאוסלו? בסוף אני לא רוצה לדבר רק על העבר ועל מה שקרה בשנת 93, 4, 5, 6. בסוף, המודל של אוסלו, שלדעתי נשען על הרבה מהנחות היסוד שגם הובילו להתנתקות, שהובילו למחשבה שניתן להיפרד מהפלסטינים לחלוטין ועדיין לחיות איתם באותו אקוסיסטם, מהמחשבה שהפלסטינים ידעו לנהל את עצמם ואולי עוד 100 שנה הם ידעו. היום הם לא יכולים לנהל את עצמם מבחינה ביטחונית, כשאנחנו נתקיים לידם בביטחון. הם יכולים לנהל את עצמם אזרחית, אבל אנחנו תמיד נצטרך לכסח שם את הדשא. עובדה שעד היום אנחנו נרצים לעשות את העבודה המלוכלכת במרכאות של הרשות הפלסטינית. ואתה שאלת על קונספציה, תראה, בסוף יש איזושהי תיבת תהודה שנוצרת כאשר אתה יודע מה זה confirmation bias, איזשהו קש חיובי או חיזוק חיובי שאתה עושה לעצמך, אתה בעצם מספר לעצמך רק את הרעיונות שאתה רוצה להסכים איתם, ואתה הולך ומחזק ומוצא ראיות שיחזקו רק את הרעיון שאתה רוצה להאמין בו. ולכן... איך מתמודדים עם זה? ולכן תמיד צריך לשמוע את האיפכא מסתברא. אלה שתרגמו את הרעיונות, את הנאומים של ערפאת מערבית, אלה שאמרו שערפאת הגיע ליריחו, והפעילים של פתח אמרו לו, מה אתה עושה עם הציונים האלה? והוא אמר, אל תדאגו, אנחנו נהיה סולטה מוחרבה, אנחנו נהיה רשות לוחמת. הוא אמר את זה? הוא אמר את זה. ועלה על הבמה ביוהנסבורג ואמר שההסכם שלנו, אתה שאלת ההבדל בין תהדיה לתסוויה, בעצם תהדיה זה הפוגה, זה שביטת נשק זמנית, ותסוויה זה בעצם הסדר זמני, יש פה איזה מוזיקה של המילים, אבל הכוונה הייתה, תביאו לי מה שאפשר ואני מתקדם. כולם ראו את זה, כולם ראו את זה, חוץ ממי שלא רצה לראות את זה. אז לא כולם. כמעט כולם, אתה צודק, כמעט כולם ראו את זה. עכשיו, תראה, הכל תלוי, אנחנו סיפרנו לעצמנו סיפור שהוא שונה לחלוטין ממה שהפלסטינים סיפרו לעצמם. מצד אחד זה לגיטימי, אנחנו לא אותם אנשים. מצד שני, אתה מבין שגם הפלסטיני הממוצע ברחוב, מה שאמרתי לך בזמנו, ששני שליש מהפלסטינים לא רצו את יאסר ערפאת, הם רצו איזושהי קונפדרציה עם מלך ירדן. אני חושב, בסוף, אנחנו לא הקשבנו... 93 זה המצב שהרוב הפלסטינים רצה לחבור לירדן מחדש? נכון מאוד, הוא רצה. בוא נגיד כך, יש הבדל בין רצה לבין העדיף את זה מכלל האפשרויות הקיימות. בסדר? אנחנו תמיד מבינים במזרח התיכון שעובדים עם מה שיש. אני לא בטוח שהפלסטיני אמר, חזון אחרית הימים שלי הוא שמלך ירדן יהיה המונרך שלי. אבל הם כן העדיפו את זה על שאר האפשרויות הקיימות. ממשלת ישראל לא רצתה להקשיב לקולות האלה. אנחנו נתנו את בית לחם, אנחנו נתנו את יריחו. ואחרי עזה ויריחו תחילה, 1 ביולי ערפאת נכנס לעזה, בפעם השנייה שהוא נכנס בעזה, אתה זוכר שהוא הבריח, הוא ישב על המבוקש באוטו שלו, אותו מבוקש שזרק רימון בחניון גבעתי, הרג חייל ופצע מלמעלה מ-20, מהרגע הראשון הוא לא התכוון לקיים את ההסכם. אבי דיכטר אמר את זה, האופוזיציה אמרה את זה. אבי דיכטר אמר את זה... בזמן. בלייב? בזמן אמת. להפך, גם יעקב עמידרור, עורכת מחקר אז, שורה של רעיונות שעשה, שאמר, בסוף, ברגע שראיתי את הסכמי אוסלו, שאלו אותו, כשאוסלו קרם אור וגידים, מה חשבת על התהליך? הוא אמר, אני אפילו לא ידעתי שאוסלו קרם אור וגידים, כי היינו מודרנו לחלוטין. צהל, אמן, מודרו לחלוטין מההסכם. יש פה טעות אחר טעות שאני חושד שלא נעשתה במקרה. יש פה תהליך קבלת החלטות שלקה בחסר, יש פה חוסר תאום ציפיות עם הציבור הישראלי, ויש פה איזה תקוות שווא מול הפלסטינים. כשאנחנו מחברים את השלוש האלה ביחד, אנחנו רואים שהתהליך הזה יכל להיות אחרת. אני בעד הסדר עם הפלסטינים, אבל אני לא בעד לזרוק מהחלון את הביטחון הלאומי של ישראל, להזמין את ערפאת לפה ולגבות לטוב. לגבות לטוב זה אף פעם לא הייתה אסטרטגיה לביטחון לאומי. אני אשאל אותך שאלה בלתי נסבלת בעליל. היות וערפאת צדיק ידוע, אחרי שראינו את התנהלותו, אני רוצה לגשת לאינתיפאדה הראשונה האיומה, שתיהן היו איומות.
למה לא חיסלנו אותו? למה לא עפנו אותו לכל הרוחות מכאן? למה אתה צוחק? עוזי דיין, שהתראיין אצלך אחרי איזושהי פעם, שאמר, הוא היה אמון על חיסול יאסר ערפאת, ויאסר ערפאת פגש... תגיד לי את זה עוד פעם. את זה הוא לא אמר לי אף פעם. אז אתה תקשיב לרעיונות שלו שהוא אמר את זה, ויאסר ערפאת בא אליו פעם, והוא אמר, I know you try to kill me, כן? עכשיו... ערפאת בא אליו ואומר לו את זה? עוזי דיין. עכשיו... תראה, למה לא חיסלנו את נסראללה, למה לא חיסלנו את ערפאת, למה חיסלנו את אחמד יאסין, רק באיחור של 10 שנים. בסוף, יש שיקולים רחבים להנהגה הישראלית. אתה זוכר, אם אתה זוכר את אסון צאלים, מה שתרגלו, רצו היה שהוא תכנון מגלומני של ממשלת ישראל לחסל את סדאם חוסיין ולהתקין שליט יותר עדיף במקומו, בשנת 80 ובמלחמת שלג, ב-82, שרצו בעצם להתקין שליט יותר, והוא שרד 10 ימים עד שהתנקשו בו, ג'ומייל, בלבנון. כל הדבר הזה, אנחנו לא יכולים לנהל את העולם, אנחנו צריכים לעבוד עם מה שיש. אני כן הייתי בעד, ברגע שהבנו שעזה והאריכו תחילה לא עובד, להגיד תודה רבה, הבנו, ממשיכים הלאה. ממשלת ישראל לא עשתה את זה, להפך, היא דאבל דאון, היא הסתערה על המטרה וחתמה גם על אוסלו ב', אני חושב בתהליך קבלת החלטות לא יותר טוב מאשר אוסלו א'. תזכיר לנו, לי, לנו, אוסלו ב', מה היה שם שונה כן. מאוסלו א'? אוסלו א' בעצם היה מה שנקרא... הסכם מסגרת. נכון, הסכם מסגרת, נחתם ה-13 בספטמבר 93. אוסלו ב' היה הפרקטיס. אוסלו ב' היה יותר הפרקטיקה, נכון, באמצע גם נחתם הסכם פריז, אנחנו נחתם הסכם... בעצם הסכם פריז של ההבנות הכלכליות, אוסלו ב' ממש פרט את אוסלו א', שהיה הצעד הראשון, היה ניסוי מעבדה, עזה ויריחו תחילה, אוסלו ב' נתן את כל A ו-B לרשות הפלסטינית. האם אוסלו ב' שם כבר שילמנו במזומנים, הייתי קורא לזה, נכון? האם אז יכולנו להכניס פנימה מקלות וגזרים לאדון ערפאת הרמאי? לבוא ולהגיד לו, הרי ידענו מי יש עסק, ידענו רמאי ושקרן בנוכל ואני לא יודע מה הכל. האם לא יכולנו לבוא ולהגיד לו, אדוני, שני תורים מונחים, ראה, נתתי לפניך היום את הברכה ואת הכללה. הנה המזומנים שאנחנו משלמים עכשיו, והנה... המקלות שאם תפר וכולי, זה מה שיחכה לך. למה אתה מחייך מצד לצד? אני אגיד לך מה, יש איזו ציפייה מערבית. אני תמים, אה? לא, תמים. אתה, אלעזר, אני הרבה יותר תמים ממך. תראה, יש איזו ציפייה מערבית שהמזרח התיכון התיישר לפי הרצינות שלנו, בדיוק. הנשיא מקרון פורסם אז, והוא התעצבן מאוד על העיתונאי שפרסם את זה, שהוא ישב עם שר מטעם החיזבאללה בממשלת לבנון, ואמר לו, תגיד לי, אחרי הפיצוץ של האמוניה בנמל ביירות, שנהרגו שם מאות ונפצעו שם מאות, אמר, תגיד לי, מה אתה מעדיף, שלבנון תהיה מדינה מסגשגת או לא? אתה רוצה כלכלה פורחת או לא? אתה רוצה ביטחון או לא? אז מה הבעיה שלך? אנחנו מציעים לך את כל ה... המזרח התיכון לא עובד ככה. אתה לא יכול להציע לחיזבאללה, למשל, שהברד אנד באטר שלו, הלחם חוקו של חיזבאללה זה מאבק, ואתה אומר לו, תפסיק את המאבק תמורת סגסוג כלכלי. משהו לא מחויל שם, בחף, כן? משהו לא מחויל שם בהבנה של המערב את ערב, וזה הולך מאות שנים אחורה. כאשר אתה בא לערפאת ואומר לו דבר כזה, מציב לו איזשהו קו אדום בעצם, אתה אומר, מקל וגזר. או שתבחר בדרך המלך, או שאני אראה לך מה זה. מה זה אני אראה לך? מה זה? מה עשינו בדיוק? אדוני, בעוד 5 שנים מתברר שאתה מרמה, אנחנו מפיעים אותך מפה. תדע לך, אתה עומד, העפנו אותו? לא. לא. כלומר, ידענו שהוא מרמה. אפילו ממשלת נתניהו של 96 עד 90. מי ידע? ב-93 ידענו שהוא עתיד לרמות אותנו? לא. הנה התמימות. יעקב עמידרור, יוסי קופר, וסר גרשון הכהן, אבי דיכטר, כולם בשורה אחת אמרו לרבין, אתה לא עושה צעד חכם בלשון המעטה, בוא, תשקול מחדש את צעדיך. הם לא רצו להשווה יותר מזה, גם ממשלת נתניהו של שנת 96 או 99. ברגע שהתברר על החול שהסכם אוסלו היה כישלון, עדיין המשיכו עם התהליך, ועד היום, אם אתה רואה את ישיבת הקבינט האחרונה שהייתה בנושא הרשות הפלסטינית, ממשלת נתניהו מפרסמת הצהרה, שאנחנו, המטרה שלנו זה לחזק את הרשות הפלסטינית, לתמוך בה, ובעצם לחזק את אחיזתה בשטח, מתוך איזה, אני חושב, יש המשך של קונספציית אוסלו, ואני הייתי מאוד מוכזב מזה, כי אני חושב שהיום, בפרספקטיבה של 3 עשורים, לבוא ולחזק את אותה, להזרים חמצן לאותה גופה מתה, זה בוודאי לא מה שיעזור. אני רואה את ה... דברים מדהימים. ממשלת ישראל היום ממשיכה את הקונספציה של אוסלו, אפילו עם הדימוי המאוד מיליטנטי שלה, בסוף זה מה שעושים. האם הצבנו אלטרנטיבות לרשות? האם אנחנו מתכוננים ליום שאחרי אבו מאזן?
אני לא רואה את זה. טוב. לכן, כן. בשיחתנו הבאה, כיוון שהגענו לתום זמננו בשיחה הזו, כבר, כן, כי לא, זה אומר שהיה לך מעניין לשמוע אותך. סתם. שמע, שיחתנו הבאה נתחיל מהנקודה הזו. כלומר, והיום מה קורה, ואתה אומר דבר שהוא פצצה גדולה, אני רוצה לחזור כמעין סיכום לפרק הזה של שיחתנו, שגם כיום מדינת ישראל, בשלטון ובהרכב הנוכחי, ממשיכה לתחזק את הסכם אוסלו הכושל ההוא. אמת. בהתרחש הדבר בישיבת הקבינט האחרון, בישיבה האחרונה, ואנחנו בזה נפתח את שיחתנו הבאה, אני רוצה להבין מה אתה אומר. ואם יש אופציות אחרות. בסדר. אורי שחר, ראש מחלקת המחקר, הביטחוניסטים, תודה רבה לך. בשמחה. ואני מודה לכם, גבירותיי ורבותיי, שהייתם איתנו בתוכנית הביטחונית. שכחתי להדגיש את זה בתחילה, אבל אתם רואים זאת מן הסתם. תודה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.